כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו, מכסים לו על כל פשעיו. גמרא ראש השנה י"ז ב', רש"י במקום מביא דבר מדהים. אומר רש"י, בן אדם עכשיו נגזר עליך, נגזר עליך מיטה. אדם נפטר, איזה צבע הופך להיות? איזה צבע? לבן. ושמביישים אותך, איזה צבע אתה? גם במיטה וגם בבושה הצבע הוא לבן. אומר הקדוש ברוך הוא, שאני ממית אותך, אתה לבן. שמביישים אותך, אתה לבן. אם מביישים אותך והחזרת, הלבן עובר ממך. אבל אם מביישים אותך ושתקת, אתה עדיין לבן. עדיף לבן וחי מאשר לבן ומת. תכף יהיה סוכות. כמה מינים יש? מה יש? מה? לולב, אתרוג, הדס, ערבה. מה עושים ההדסים ועם הלולב? בביאור חמץ מה עושים? שורפים. עם האתרוג מה עושים? ריבה. עם הערבה מה עושים? שמים על ארון הקודש. אומר הרבי מקוצק, למה? למה? הערבה אין לה טעם, אין לה ריח, הערבה אין לה כלום. יותר מזה, הערבה חובטים בה, בועטים בה, נותנים לה מכות. אומר רבי מקוצק, והיא שותקת. על זה שהיא שותקת שמרביצים לה, שמים אותה על ארון הקודש. הרביצו לך? השפילו אותך? שתקת? דע לך, אתה קדוש. אתה יכול להיות עם טעם, עם ריח, אתרוג ב-$300 יהלום. בסוף ריבה קטנה, כפית, נגמר הטעם שלה. אבל אם חבטו בך, אתה שתקת? אתה מעל הקודש. אתה קודש קודשים.